האור פנים שלך מזעזע. את חייבת קרם ב-600 שקל ומייקאפ ב-1000 שקל. הפודרה הזאת תגן עלייך מהקרינה אולטרה מגנטית בעולם החיצון. כמו שאת רואה, אני מבינה באיפור מצוין. חמודה, את צריכה קצת להתאפר כמוני. כמה שפחות איפור, יותר יפה. איך אני שונאת את הלקוחות האלה שבאים רק להסתכל. שלום, את צריכה שאני אמליץ לך על בושם יקר שיגמור לך את הכסף בארנק? נו, מריחה? מתוקה, לא לגעת בטסטרים, רק לי מותר. שלום, שלום, שלום. מה, לא רואים שאני רומזת להם לעוף אם הם לא צריכים עזרה ממני? את צריכה אסנס? מה זה אסנס? אני לא יודעת. מייבלין? אין לי מושג מה זה מייבלין. רבלון? אני מצטערת, מתוקה. אני יודעת רק מה זה לוריאל. אה, את לא רוצה לוריאל? את רוצה לראות איך אני גורמת לך לרצות לוריאל? היי, באתי למרר את חייך היום. במה תרצי לסבול, עזרה? היום הטרנד זה אודם בצבע קאקי. לוריאל יותר טובה ממייבלין. את טועה! וואלה, שאני לא אצא עלייך! תיזהרי, אני אדקור אותך עם המאסקרה סופר וומן החדשה של לוריאל! הדיילות של היום. אז מה אם ניסית ולא אהבת? תקני! מק שווים לתחת, לייף הכי שווים. אני בת 16, מה לא רואים? את צריכה קרם להסתיר את הכיעור שלך? בחגים יש מבצעים מטורפים. קני קרם וסבון גוף ב-500 שקל, קבלי טיפה קטנה של בושם. קני מסקרה ואודם של בורז'ואה, ותקבלי בקנייה הבאה, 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 הבאה שלך מתנה. ממי, השפתיים שלך, מה זה יבשות כאלה מגעילות, לא סקסי בכלל, את חייבת גלוס. מתוקה, את חייבת מייק אובר רציני. הסתכלת פעם במראה? את צריכה עזרה? אני כרגע עסוקה, נשברה לי הציפורן. קש קש, לכי לך.